שלום, אני עומר. אני רועי. אנחנו מקבוצת נרף רייפל. היום אנחנו נעשה סיכום על הסוורם פייר, רובה דארטאג. גם רובה אוטומטי. אוקיי, הרובה בא. יש לו עם חיבור. קאט. זה ממש קאט שדומה לקאט של הלונג סטרייק. רק שהקאט הזאתי, שאתה מחבר אותה, אתה גם יכול להוציא אותה. למשל, יש לנו גם לונג סטרייק לאח של רועי. יש לו לונג סטרייק, וכן, אוקיי. הוא אוטומטי. כן, רובה אוטומטי. הוא אוטומטי. פה יש 20 כדורים, רגע. 20 כדורים. יש לו כפתור הפעלה וכפתור כיבוי. אתם רואים, זה הכפתור, און, אוף, לא יורה. אוקיי. הצבעים, צבעי דארטאג חדשים, אתם יודעים, צהוב, שחור, כתום. אוקיי, רגע. להחזיק אותו ביד אחת בלי הקאט. שנייה. אי אפשר. אפשרי, אבל תסתכלו את היד זה ממש כבד. היא רועדת זה ואז רועד. זה לא מדויק. כן. חייב להחזיק בשתי ידיים ככה. כן. ועם הקאט. ואין לו טקטיקל רייל, אז זה ממש דארטאג. ואז אם אתה עם הקאט. וגם אין לו כוונת מובנית. כאילו כל מה שיש לרובים אחרים. פה יש לו מין, רגע, פה יש לו מין משולש כזה, שאתה שם את האגודל, ופה. בוא ננסה לשים חצים. את המתג לא שמים, רואים? אוקיי, עכשיו בוא ננסה לשים חצים. בואי נשים חצים. זה יורה את כל הכדורים, וזה בא עם 20 כדורים של דארטאג חדשים. רגע, רק נראה להם את החדשים. זה אלה, 20 כאלה, אבל הוא יורה כל כדור חוץ מסטרימליין, זה אומר שזה יורה סוניק סרוויס, וויסלר, דארטאג ישנים, שזה על אותו עיקרון של דארטאג חדשים, סאקשן נראה לי, זה יורה מנדבקים לקיר. הם נדבקים לקיר? לא, הוא יורה את הסאקשן, את הכדורים שנדבקים לקיר. לא, הוא לא יורה. לא של בסבי, של נרף. אוקיי, עכשיו רועי ייקח את המצלמה. אוקיי, עכשיו תכוון על הקיר. אוקיי, הנה. אני עכשיו אפעיל את זה, רק תראו איך אני מפעיל. עכשיו זה עובד. עכשיו, פה צריך לשים 6 בטריות. 4 בטריות של C בטריז, לא D, C. זה בטריות קצת יותר קטנות. אוקיי, תכוון לקיר. גדולות. לא, הן יותר קטנות מזה. אוקיי, מוכנים? 3, 4. אוקיי. וזה הראה את כולם עכשיו. זה הראה 17 חצים. אוקיי. זה לפי דעתי הרובה האולטימטיבי של דארטאג. רובה מצוין, אוטומטי, שאני ממש אוהב רובים אוטומטיים. כי אז אתה לא צריך כמו עם הספיד 16 או עם ככה. לפי דעתי רובה ממש נוח. אין להשיגו בארץ. הוא חדש, הוא ממש חדש. הוא יצא לפני שנה. וכן, תודה שצפיתם. כאן היה עומר ורועי.